אני שמעון ישראל אלחדד, עמותת קדושי מירון. אני איבדתי באסון את שתי אחים שלי, מיוסף דוד הגדול בן 18 ומשה מרדכי בן 12, זכרונם לברכה. עכשיו, אנחנו קברנו אותם במירון. אנחנו קברנו אותם במירון, ביחד עם משפחת יוזף, שגם קברו לידינו במירון. זו השנה השלישית שאנחנו עולים, זאת תהיה השנה השלישית שאנחנו עולים לקברים של אחים שלי. ולצערי, כל שנה אנחנו מתמודדים עם בוקה ומבולקה ועם בלגן בכל הנושא של המינימום. המינימום לקיים את ההזכרה באופן מכובד ובאופן הנדרש. אני חושב שבחוק אין לנו התייחסות, אין התייחסות ספציפית על המשפחות כמונו, משפחת אלחדד ומשפחת יוזף שקברו במירון. אנחנו כל שנה צריכים להתמודד עם טלפונים לממ"ז וזה. השר פרוש, יש לומר, השנה שעברה עזר לנו מאוד בכל הנוגע לזה, אבל כל שנה בסוף באיזשהו מקום נופל משהו. וכאשר אנחנו באים ויושבים פה על חוק שבעצם קובעים מסמרות וגבולות גזרה, אני חושב שצריך לתת פה את ה... בחוק את ה לנושא הספציפי הזה, כי עייפנו מכל שנה אנחנו צריכים להתמודד עם משהו. למרות שיש לנו עזרה מלאה מהשר ומכל מי שכולם רוצים לעזור, אבל אחרי הכל דברים נופלים בין הכיסאות, וכאשר אנחנו פה באים לקבוע גבולות גזרה, אני חושב שצריך התייחסות ספציפית בחוק לנושא הזה, כי אנחנו לא יכולים, זה המינימום שבמינימום, שנוכל לקיים את ההזכרה של אחים שלי כמו שצריך.